בוקר טוב, היי היי בנות, איך הקשירה הזו? אנה, באמת? ממש ממש אהבתי אותה, בהשראת אחותי, הודיה, והיום סוף סוף על הבוקר עשיתי לכן תמונות של כל דגם בל. תמיד אנחנו שולחות את זה ככה שזה על המדף, שזה מגופל, ולא תמיד תמונות ככה ברורות. עשיתי לכם תמונות סוף סוף, זה עושה כאב ראש מטורף. ומה שיותר מעניין זה שעשינו קטלוג קשירות, שזה באמת אף פעם לא עשיתי. פעם ראשונה עשיתי קטלוג קשירות, ואני ממש מחכה לתגובות שלכם. יש שם בערך 12 קשירות של הדגם הזה. מה שיפה זה שעכשיו הולך להיות לכם קמפיין דגם בל, והקמפיין הזה הוא יהיה על כל הדגמים, גם הפייטים, 33% הנחה. אז תיכנסו לאתר או שתגיעו לסטודיו, כי המחיר שלו עכשיו הוא במקום 60, 40, והפייטים גם במקום 170, 108, 100, משהו כזה, לא זוכרת, אבל ממש ממש משתלם. וזה לשבוע בלבד, לחזרה לבית ספר. האמת, עשינו את זה כי זה דגם שהוא מאוד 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 קליל. אני אישית בקיץ הזה חרשתי עליו חבל על הזמן, כי יש אותו בכל הצבעים, הוא קליל, הוא לא הרבה בד, הוא מאוד מאוד נעים, הוא מתאים להרבה הרבה סגנונות של לבוש. אז ככה שאתן יכולות ממש ליהנות ממנו. אז זהו, אני בדרכתי לסטודיו. מה שיש עליי כמובן עכשיו זה דגם בל פסים כחול ולבן, ויש את זה גם בשחור ולבן, וזה הכל. ממש מקווה שאתן תהנו, אני בטוחה שתהנו. דרך אגב, הולך הקמפיין שהולך להיות לנו השבוע, כל יום יהיה סרטון חדש. יכול מאוד להיות שזה קצת יימשך מעל שבוע, כי יש 11 קשירות, אז מן הסתם אולי זה אפילו יימשך יותר משבוע. אנחנו נעלה אולי שתי קשירות ביום, אנחנו נראה, אבל כל יום יהיה קשירה קצרצרה של דקה, דקה וחצי. אז כל מי שפשוט רוצה להירשם לערוץ שלנו ביוטיוב, שתיכנס, יהיה כאן את הקישור, הנה זה שלידי, שתיכנס הקישור של עדי, תירשם לערוץ ותוכל לראות את הסרטונים שנשלח לכם כל יום. זה דבר אחד. דבר שני, אתן צריכות, אם מי שאין לה מדיה, או אתן מכירות בנות שאין לה מדיה והיו רוצות לקבל את המידע והסרטונים ויש להן וואטסאפ, אז יש לנו שירות בוואטסאפ. הן צריכות לשלוח למספר שלנו 054-243-8743 את השם שלהן ואת העיר שהן גרות, ואנחנו פשוט שולחות להן לוואטסאפ את הסרטון, לא דרך קישור. אז זה גם, ברוך השם, שירות ממש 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 נוח, שהרבה נשים נהנות ממנו, אז באמת נראה לי כדאי לשתף אתכן בזה. אז זה הכל. אני חוזרת לסטודיו ואנחנו מתחילות לעבוד בכוח על הדגם המושלם. אז יהיה יום מושלם. ביי ביי.